Acabis na quixaleira do tutupu nena. Me chama, me chama, quixaleira. Ai, não deixa eu meter a morracha. Acabis. Misha, misha, bakusa. Oi, שקטה? אוי, אני קצת חוששת. אולי יושב שם איזה אני הגדול. הקפיש. רגע, רגע, בואו נקליט. לא מובן. שלפות, מה יכול בלנדיות? אתה? אז זאת קופסה, יש לה, יש לה בקופסה רב כי שלה ידוק דוק דוק ונענה משם משם בקופסה היי, להתעורר תקיש ונענה משם משם בקופסה נענה להתעורר בואו נראה אתם חושבים שישב שם עזב? אתם יודעים מה אני חושבת? שאין פה כלום. הנה אני מנערת. אתם שומעים משהו? לא זלילים ולא קולות. נראה לי שאין פה כלום. בואו נראה עכשיו. אני בטוחה שאין פה כלום שום דבר. הנה תראו. שמעת כזה סיפור? נמאס לו להיות דק. למה אבל?
זה כל כך יפה, יש לך ים וחבר איתך. לא רוצה! זה כל כך נעים בקיץ, לשחות במים. לא רוצה! זה מאוד מוזר מה שאתה עושה. אנחנו כולנו, נכון שאתם אוהבים ים? לשחות, ללכת. לא רוצה! מה אתה עושה בעצם? אני רוצה להפוך למישהו אחר. מישהו אחר כריש, דבר עם פאפי. למי לקריש? לא, אני רוצה להפוך ל... למי? לגע? לגע קורי, קורי, קורי. רגע, בואו נראה מה יש למעלה. למי אתה רוצה להפוך? לציפור, נכון? כן, אני רוצה להפוך לציפור, אני רוצה לעוף. גבוה, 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 בשם מים, נמאס לי מהמים, כבר נמאס לי. אז רגע, אפשר להפוך אותה לציפור? לא. מתי אפשר להפוך? יפה מאוד. אז אנחנו נעשה כסף, אז פה כוסה וכדברה, נספור עד שלוש, והדג שלנו יהפוך לציפור. ומה אתם חושבים, הוא יהיה מבסוט? כן? כי זה מה שהוא רוצה, נכון? אז בואו ננסה. אתם עוזרים לי, אבל סופרים עד שלוש, נכון? ודג הופך לציפור. מוכן? כן! יופי. הוקוס פוקוס. אברקדברה. סופרים עד שלוש. שתיים. שלוש. הנה, בבקשה. עכשיו אתה הופך לציפור. נו, מה קורה? כן, נראה לי שאני... אוי. אני מרגיש שאני ציפור. ראיתם? הפך לציפור. דאג, אתה נראה ממש פה ציפור. כן, עכשיו אני יכול לעוף בשמיים. יופי, שלום על הנית, שלום גם לשמש. הנה, אני רואה את הים ממש ממש מלמעלה. יופי. טוב, מצוין, אז עכשיו אתה מבסוט, נכון? לא ממש מבסוט. למה, מה קרה? אני בעצם לא רוצה להיות ציפור. למה? כי צריך כל הזמן לעוף ולעוף ולעוף, ואני כבר התעייפתי לעוף. לא בא לי להיות ציפור. טוב, אז למי נהפוך אותך? לעקבים. יש באמת כל כך הרבה חיות, אז מה שנעשה, אנחנו... הם עושים רע. נכון, זה. ובואו נראה באמת מה בסוף בחר הדג שלנו, כי זו בחירה באמת קשה. למי צריך להפוך כדי להיות שלם עם עצמו, נכון? מכירים את הסיפור הזה? יאה! אז עכשיו דג אחד קטן, שט מפה לשם, שוחה אחור, צולל עמוק. אבל יום אחד נמאס לו להיות דג. כן, די נמאס לי דג להיות. באמת? כן, נמאס לי כל הזמן עם המים, מים, מים, כל הזמן אני לא טוב, לא רוצה להיות דג יותר. מים, מים, זה לא טוב, כל הזמן אני לא טוב, מים, מים, זה לא טוב. כמה אפשר להיות במים? כל הזמן אני לא טוב. אם הייתי יכול להפוך למישהו אחר, אולי נהפוך לציפור באמת, אני אהוב גבוה בשמיים. אגיד שלום לכל הרנים בשמיים. כן. אתם תעזרו לי? בבקשה. אחת, שתיים, שלוש. תהפוכי לציפור. הנה. עכשיו אני ציפור. איזה יופי. למה לא ציפור עם ריה, כל ענני דדריה? למה לא ציפור עם ריה?
כך יפה לאור. כל ענן הידד הריעה. כך ציפורה אחונה, בוקר עד הלילה, ומתעייפה. לא, בעצם לא מלא להיות ציפור. כל הזמן לעוף ולעוף ולעוף, נמאס לי. אני רוצה להיות עכבר. מה אתם אומרים? כן? אז יופי, תסבירו עוד שלוש. שתיים, שלוש. רוצה אני להיות עכבר?